יד כוכבים של ישראל, יובל המבול! ילדים וילדות, גבירותיי ורבותיי, יובל יובל המבולבל! יובל המבולבל! יובל המבולבל! יובל הכל הוא שמישהו ילך לחפש אותו. יובל, קום כבר יובל. איפה יובל? לאן יובל? די, אמא, תני לי לישון תגיד לו, עוד קצת. תעשי לו טוק טוק טוק. ללכת היום לגן. תגיד טוק טוק זה טוק. גן המופעומר, להתחיל. מה? זה היום? באיזה שעה? עכשיו. עכשיו? הנה, אני מגיע! הנה יובל! שלום לילדים! שלום להורים! שלום לחצילים! שנה טובה! כולם לעשות שלום! איזה יופי! מה שלומכם? לא בסדר? אכלתם סוודר? אתם גרים בתוך גזר? איזה מבולבל! אתם יודעים איך קוראים לי? יובל המבול! אז בואו נשמע את כולם מוחאים כפיים. רגע, לא בחוץ, קצת למעלה, ובואו נצא לדרך, שירו איתי. שלום לכם ילדים וילדות, אני יובל המבול. וואו, כל היום אני עושה שטויות, לא בכוונתי. את החולצה אני לובש מהרגליים ומכנסיים כששואלים אותי כמה זה 2 ועוד 2 אז אני אומר אני בחורף מבושל, בקיץ מבוזל, רוכב לי על גמל, החיים הם ושואלים אותי תמיד מי אתה בכלל, אז אני אומר יובל ירון! אני מכיר את השיר הזה באמת? בואו נשמע אתכם שרים כולם שלום לא שומע כל הכבוד גברת כל היום אני יופי את ומכנסיים וואו כששואלים אותי כמה זה אז מה אני אומר? אני בחורף בקיץ רוכב לי על החיים הם ושואלים אותי תמיד אז אני אומר יובל איזה כאן לפני הפעם האחרונה בוא נשמע את כולם ביחד אני בחורף מבושל בקיץ מבוזל רוכב לי על גמל החיים הם ושואלים אותי תמיד מי אתה בכלל אז אני אומר יובל מחיאות כפיים לכל הזמרים כפיים ירון אוקיי כולם פה? מי זה? מי שהגיע שירים את היד תרים את היד אוקיי להוריד ידיים להוריד מי שלא הגיע שירים את היד בוא נראה מי לא הגיע אבל אתה פה מה טוב אז כל מי שמצטרף אלינו יש פה הרבה מקום פה ושם באזור הזה אתם מוזמנים להצטרף אני מאוד מאוד שמח להיות כאן היום בלונה פארק בתל אביב מי שלא מכיר אותי אני אציג את עצמי שלום נעים מאוד קוראים לי מאיה בוסקילה מי אמר מאיה בוסקילה? מי זה מבולבל? עוד בהתחלה שלום נעים מאוד קוראים לי בוב הבנאי מי אמר בוב הבנאי? מהתחלה שלום נעים מאוד קוראים לי חטפני השועל חטפני, אסור לך לחטוף מה, מבושל? מי קרא לי מבושל? מה, אני קופה? ננסה עוד פעם, יובל המבול? בצל? יובל המבול? מי קרא לי בצל? מה, שמים אותי בסלט? מה, אני חריף? פעם אחרונה יובל המבול? למה היא קרא לי חרדל? מה, אני על הנקניקייה? קוראים לי יובל המבולבל, בגלל שכל היום אני מתבל בלב לאשתו ולעשות שטות ומצגמני
ואני אוהב לשחק במחבוא. מי כאן אוהב לשחק במחבואים? מי כאן אוהב לשחק בתופסת? מי כאן אוהב כולם מוחאים קצת כפיים ועושים קצת שמח? חול המועד סוכות. ירון, שמח, שמח, ירון, שמח, כן, כן. איזה קיץ. כל הכבוד. נשחק. בואו נשחק במחבואים. אני סופר עד 20. כל אחד מהר מתחבא ונראה את מי אני מוצא. קדימה. 10, 20 מבטיחים וחצילים. מי שעומד מאחוריי? וואי וואי וואי. מה זה איפה המנות? מישהו ראה? אוי! תינתן 1, 2, 3. בואו נשחק, בואו נשחק ביחד עם כל החברים, ולא חשוב מי מנצח. מה העיקר? העיקר שיש רווחים. בואו נשחק, בואו נשחק ביחד עם כל החברים, ולא חשוב מי מנצח. כפיים, כפיים. שמח, שמח. איזה כיף לשחק. אוי, יש לי עוד משחק נהדר. חבר'ה, אחריי. כפיים, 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 שמח. כפיים. בואו נשחק בדג מלוח. אני הולך עכשיו לנוח, וכשאני מסתובב פתאום כל אחד עומד במקום. ברור? תראה למקומות מתחילים. 1, 2, 3 דג מלוח. 1, 2, 3 דג מלוח. 1, 2, 3 דג מלוח. 1, 2, 3 דג ג'חנון. זזתי. יאו. בואו נשחק, בואו נשחק כפיים, כפיים. ביחד עם כל החברים. כל הכבוד. אור, יופי, אור, יופי. חשוב מי מנצח. ירון, ירון, כל הכבוד. שנהנים כולם. בואו נשחק, בואו נשחק ביחד עם כל החברים, ולא חשוב כפיים, מי כפיים. מנצח. שמח, שמח. העיקר שנהנים, העיקר שנהנים. יש! כל הכבוד. כולם! כפיים, כפיים. ירון, כפיים. יו, יו. תקרא לי יובל, תקרא לו. החולצה הירוקה, בבקשה. אנחנו ביקשנו כבוד למצלמת וידאו, אנחנו לא יכולים...